לפני הרבה שנים היו הייתה ילדה קטנה וקראו לה כיפה אדומה. אני בטוחה שאת גם יודעת את ההמשך. קראו לה כיפה אדומה וכל מי שראה אותה ידע שזו ילדה הכי מתוקה בעולם. אתם בטח מכירים את ההמשך? מי יכול להמשיך? סבתא שלחה אותה, אמא שלחה אותה, הזאב תפס אותה ועשה בה את זממו. והצייד הציל אותה מהבטן. את רוצה גם את התרגומים הפרוידיאניים של ה... אני אבקש מהתלמיד המבריק שלנו בזה להסתפק. אני בטוחה גם שיש גם עוד תלמידים שיודעים את הגרסות האחרות אולי. זאת אומרת, הגרסה של קובי הייתה אמא שלחה אותה לסבתא, זאב טרף אותה ומישהו הציל אותה, נכון? יחד עם... סליחה, איך קוראים לך? רשף. רשף קצת עזר בעניין הזה של הצייד. יש עוד גרסה? כן. אמא שלחה אותה, וזאב נדמה לי אכל לסבתא. ולא אכל את כיפה אדומה. כיפה אדומה זה אומרת לו, למה יש לך עיניים כל כך, סבתא, למה יש לך עיניים כל כך גדולות, ולמה יש לך אף כל כך גדול. כן. בסדר, זאת אומרת, יש לנו גרסה, יפה, יש לנו גרסה שהוא בולע את הסבתא ואת הכיפה האדומה. מישהו מכיר עוד גרסה? תכף אני אמות עם פחד. אני לא חושבת שיש גרסה פמיניסטית. בבקשה? טוב, אז זאת אומרת שיש לנו למשל גרסה שזאב טורף את סבתא ולא טורף את הילדה. יש לנו גרסה שזאב לא טורף, לא את זה ולא את זאת ולא את זאת. לא, בכלל לא, הם נפרדים ככה כידידים. יש כל מיני גרסות באמת שונות. אפילו אני הבנתי שיש גם פה בכיתה שלנו, בקבוצה שלנו, היו אפשרויות לכמה גרסות. עכשיו השאלה, למה יש כאלה גרסות שונות לטקסט, כביכול אותו טקסט? זה הכותרת כיפה אדומה. כן, בבקשה, קודם. בגלל ההבדל בין התרבויות. מה, אתה יכול קצת להתחיל? כן, יש תרבויות שהשמיטו או שינו בהתאם לצרכים החינוכיים. אנחנו יודעים שאנשים משנים את ההיסטוריה גם כדי להתאים אותה לצרכים מאוד מאוד ברורים של תעמולה וסדר חדש בעולם. אני מסכימה איתך שיש באמת, יש קשר חינוכי בין הגרסאות ובין כל מיני גרסאות, אבל אני חושבת שבשורה הקודם שלנו ראינו שתרבות זה משהו שהוא ככה מאחד. כל זה לא עניין של תרבות, זה עניין של שלבים מסוימים בתרבות, או בהיסטוריה, או ב... אתה מסכים איתי? נכון. סליחה? כיפה אדומה זה מיתוס. לא, כיפה אדומה זה מעשייה. מעשייה? זה מעשייה. היסוד שלה הוא במיתוסים, אני מבין. היסוד שלה הוא בספרות העממית. נכון. מיתוס זה אחד מהחיים. כן, בבקשה. מכיוון שזה מעשייה, ומעשייה בערך כלל לילדים, למורים מסוימים לילדים, וזה עובר מדור לדור, ויכול שיש עיוותים בסיפור. זה גם כתוב בהרבה ספרים, אבל הרבה פעמים הסיפור שמסופר בעל פה. זאת אומרת, אסנת אומרת שחוץ מהעניין של גישות שונות שדורשות את השינוי מטעם החינוכי, יש גם עניין של זמן, שמדור לדור משהו נעלם, משהו משתנה. אנחנו תכף נראה את זה. המטרה של החירוק, סליחה? יש עוד משהו. כן. כל אחד שמספר את הסיפור, רואה אותו כאילו יש לו דברים שבשבילו הם יותר חשובים, והוא מספר אותו קצת אחרת. זאת אומרת, העניין של עיבוד, זה לא רק עניין של השפעה של התרבות, אם אני מבינה מה שאתה אומר, זה גם עניין של מספר, השקפה שלו מסוימת. המטרה של החינוך, של האישור שלנו היום, זה באמת לבדוק מהם הגישות השונות כלפי הילדות, כי אלה שהשפיעו באמת על שינוי, ואנחנו נבדוק את זה בטקסט, שהוא כביכול אותו טקסט כיפה אדומה, לאורך השנים. זאת אומרת שהנושא של השירות זה, ואני חושב בשבילך, קובי, בבקשה. הגישות השונות נעשה את זה לילדות במאות 19 ו-17, ואנחנו נדבר כך, אנחנו נדבר על מושג הילד, אנחנו נדבר על ההתפתחות של מושג הילד, שהוא רואים את זה בגישות שונות, בעצם בתור יישום אנחנו נראה את זה על טקסטים. אז עכשיו אנחנו ניקח כאילו אנחנו דיברנו על כל הדברים האלה, כי נורא מעניין אותי פשוט בשבילכם, אם כבר אנחנו נרגשים לראות את זה קצת בטקסטים, לכן אני מסכמת את הפרק, אני עושה הסכמת, איך קוראים לזה? סיכום. סיכום ביניים, ואנחנו בעצם מדברים על שלוש גישות עיקריות,
שהגישה היא ראשונה היא משעשעת, הגישה המשעשעת, שאנחנו מדברים בערך על 117 והלאה. הגישה השנייה שיוצאת מהגישה המשעשעת, אני מזכירה לכם שזה לא עניין מהפכני, שפתאום חושבים אחרת, זה תמיד עניין של תהליך, וזה הולך באופן היסטורי הדרגתי. הגישה השנייה זו גישה חינוכית, חינוכית, והגישה השלישית זו גישה מגוננת. יש שאלות בינתיים? כן, זה יכול להיות אותו הדבר גם כן. זאת אומרת, זה יכול להיות חינוכית, יכול להיות גם משעשעת, זאת אומרת, זה רק קטגורית עם חלוקה מאוד לא חושבת. אני חייבת לעשות חלוקה כרגע, כי למרות באמת התהליכים שדיברנו ואמרנו שאין שום באמת הפרדה מובהקת, אנחנו יכולים לראות באמת בכל גרסה גם השפעה של גישה הזאת או השפעה של גישה אחרת. אחרת, או שאנחנו יכולים לראות פשוט איזשהו שילוב. מה שמעניין זה לבדוק. נראה לי שהיה הכי נכון להראות את זה כלפי הילד, אולי זה יותר... כלפי? אולי יותר ברור, למשל, לשעשע את הילד, לחנך את הילד ולגונן על הילד. אנחנו עכשיו כביכול קפצנו על כל זה, אנחנו כביכול דיברנו על זה, משהו פשוט בשביל ההבנה, אני מבינה שזה באמת קפיצה גדולה מדי. המשעשעת, אני מדברת קלישה לילד, זאת אומרת שהמבוגרים רואים בילד כמקור לשעשוע. אה, לשעשע. כן, כלפי ילדות, לשתעשע בילד. הוא מתוק, הוא חמוד, הוא מדבר משהו נורא נחמד, הוא עושה, הוא מבטא מילים בצורה שונה, אין אחריות מהמבוגרים כלפי ילד. הגישה השנייה, שגישה החינוכית, שאנשי חינוך קמים ואומרים, אי אפשר ככה לתחת ליד, יש אחריות ויש צורך לחנך אותו, זה מין חסר, מבוגר חסר, לחנך אותו ולתת לו משמעת. ואחר כך אנחנו מגיעים לגישה שלישית שאומרת, זה לא רק עניין של משמעת בחינוך, אנחנו צריכים גם לגונן מפני כל מיני גושי ידע בתרבות שלא לא מתאימים לילד. זאת אומרת, ההתפתחות של פסיכולוגיה וחינוך דורשים את השינויים האלה, וזה מה שאנחנו רואים. אלה שלוש שתות, אנחנו נראה את זה בדוגמה. עכשיו בגלל זה שזה שיעור מאוד קצר, אנחנו לא נקרא את כל הטקסט של כיפה אדומה, אנחנו רק נסתכל על קטע אחד קטן שהוא הסיום של המעשייה. לצורך זה אני לא עכשיו לא אספיק להסביר מה זה, מה ההבדל בין מעשייה ואגדה ומיתוס, אבל אנחנו דיברנו על זה בשבוע הקודם בטוח. אנחנו מסתכלים עכשיו על ארבע גרסאות, שתי גרסאות יש לכם בספר, אני מבקשת לפתוח את הספר. ואנחנו מסתכלים רק על הסיום של המעשייה, מתחילים מהרגע שהטיפה אדומה מגיעה לתוך הבית של זאב, מה שנחמד בכל הסיפור הזה, שאתם כולכם מכירים על מה מדובר. סליחה, בבית של הסבתא, כן. בוא נקרא לזה השם. לא גרסה שאולי מגיעה לבית של הסבתא. לא, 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 סליחה, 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 טעות שלי. זה נכון, נכון. אז ככה, טוק טוק טוק, מי שם? טיפה אדומה, כששמעה את קולו העבה של הזאב, נבהלה בהתחלה. אך חשבה שסבתא מצוננת והשיבה, זאת הילדה שלך, כיפה אדומה, שמביאה לה חוגה וצנצנת קטנה של חימה, שאימא שלה שלחה לה. הזאב קרא אליה כשהוא מרכך מעט את הקולו. תמשיכי את הידית והבריח יפול, כי משכה את הידית והדלת נפלה. סליחה, והדלת נפתחה, נעמות מפה. הזאב שראה את אותה נכנסת, אמר לה, כשהוא מתחבא במיטה מתחת לשמיכה, תניחי את העוגה ואת הצנצנת הקטנה של החמאה על הארגז ובואי לשכב איתי. כיפה אדומה התפשטה ונכנסה למיטה. אמרתי לכם. אנחנו הגענו למקום הנכון? לא סתם באתם. זה הגרסה שמוכרת לכם? אז עוד יותר מעניין. סליחה, מה שאני באמת הייתי צריכה להגיד, בלי שום עניין של המפגש שלנו, שזו גרסה של שארל פירו. אני בהחלט הייתי צריכה לציין את זה. הגרסה הראשונה אנחנו מדברים על סיפורי אימא וזה של שארל פירו. אני אפילו ארשום את זה פה. שארל פירו. טוב, אנחנו קצת נמשיך עוד קצת. טיפה אדומה התפשטה ונכנסה למיטה. שם הוחתה בתדהמה כשראתה איך סבתא שלה נראית בלי בגדים. היא אמרה לה, סבתא, איזה ידיים ארוכות יש לך, בשביל שאוכל לחבק אותך יותר טוב, ילדה שלי. סבתא, אני מזכירה לכם שהמילה הייתה לשכב איתי, נכון? סבתא, איזה רגליים ארוכות יש לך, בשביל שאוכל לרוץ יותר טוב בית שלי. סבתא, איזה אוזניים גדולות יש לך, בשביל שאוכל לשמוע אותך יותר טוב, בת שלי.
סבתא, איזה עיניים גדולות יש לך בשביל שאוכל לראות אותך יותר טוב. סבתא, איזה שיניים גדולות יש לך בשביל שאוכל לאכול אותך. ובעוד מילים אלי בפיו, זינק הזאב השמי על כיפה אדומה ואכל אותה. אני מזכירה לכם, אתם גדולים, כבר לא צריך לפחד. יש שם גם מוסר הסכל, ואני בכל זאת, אני אקרא אותו כי הוא מאוד משמעותי. אני מזכירה לכם, אנחנו עובדים רק עם טקסטים, זאת אומרת, זה לא עניין של מה אנחנו מרגישים. בואו נבדוק קודם כל מה הוא כותב. לא נשתה למי שנראה אחרת. המסקנות כל אחד עושה לעצמו. כאן רואים ילדים צעירים, ובמיוחד בנות צעירות. יפות, חטובות ונחמדות, שזה רע מאוד להקשיב לכל מיני אנשים, וזה דבר לא כל כך נדיר שהזאב אוכל אותן. אני אומר זאב כי הזאבים הם לא מאותו הסוג. יש כאלה שבמזג טוב, ללא שעון, ללא טינה וללא כעס, בידידות, באדיבות ובמתיקות, עוקבים אחרי העלמות הצעירות, עד לביתם, עד למיטות. אך אבוי, מי לא יודע שככל שהזאב זאבים מתוקים, כך הם גם יותר מסוכנים. זו גרסה, אנחנו לוקחים רק את הסוף, אני מזכירה לכם, ואנחנו ניקח את זה, נשווה את זה, בגלל זה שאין לנו זמן. מה, אני לא מתקשר למשעשע? איזה גרסה זאת? גרסה כולה. אני רוצה בעצם להפנות לכם את השאלה הזאת, אבל יהיה לכם יותר נוח להגיד את זה ברגע שאתם תראו את הסוף פשוט של גרסה אחרת. בגרסה אחרת אנחנו מדברים על גרסה של אחים גרים. בית עם שוקולד עם זה הנזל וגרייטל. בית עם שוקולד עם זה הנזל וגרייטל, נכון? או עמי ותמי. יש גם גרסה את זה. אני עדיין שאני קוראת את זה, אני חייבת לקרוא את זה גרסה של אחים גרים. אוקיי, אבל אני אקח רק את הקטע הראשון של כל הקטע. אני אקח רק את האחרון, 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 ממש קטע אחרון. ניקח מאיזה עיניים גדולות, סבתא איזה עיניים גדולות יש לך כדי שאוכל לראות אותך יותר טוב, איזה ידיים גדולות כדי שיתפוס אותך, יתפוס אותך יותר טוב, איזה פה גדול יש לך כדי שאוכל לטרוף אותך יותר טוב. עוד מילים אלה על לשונו, והזאב זינק מהמיטה ובלה את הכיפה האדומה המסכנה. עכשיו אתם רואים בטקסטים שלכם ובעיניים שלכם, שאפילו שהסיום הזה מוכר לנו, זאת אומרת הוא בולע את הכיפה האדומה, אבל אחר כך יש לנו עוד טקסט די ארוך. שמסתיים במשפט כזה, סבתא אכלה את העוגה, מגיע צייד, אני מקצרת קצת, והכיפה האדומה אומרת לעצמה, את לעולם לא תרדי יותר מהשביל כדי לרוץ לבד ביער, אם אמא אסרה זאת עלייך. יותר מזה, יש לנו גם סוף נוסף, יישום של המסקנה, וברגע שהיא באמת לא יורדת מהשביל, שום דבר לא קורה לה, והמשפט האחרון שמבטיח שכך יקרה לכל ילד, כיפה אדומה הלכה שמחה הביתה, ואף אחד לא פגע בה יותר, זאת אומרת, אם את מיישמת את מה שאמא שלך אומרת לך, אף אחד לא פוגע בך יותר. עכשיו יותר נוח לכם באמת להשוות מבחינת הפגישות, רק פשוט בשביל לסיים את זה, אני פשוט רק בשביל לתת דוגמה לגישה המגוננת, אנחנו יכולים לראות כיפה אדומה בתור קומיקס, אתם רשאים לראות את זה מתי שאתם רוצים, שהזאב מגיע מההתחלה, ועוד לפני שהוא פגש כיפה אדומה, הוא מקבל מקום מדוד, אחר כך יש לכיפה אדומה, יש כל מיני מלאכים קטנים ששומרים עליה ומראש מזהירים אותה כל הזמן, היא אף פעם לא לבד בדרך, הסבתא לא נבלעת, היא משתתפת במרתף, הדוד כל הזמן על ידן, כל מה שקורה לזאב זה כל מיני תעלומות, כמו כל מיני טריקים שקורים בדרך כלל לחתול ועכבר אצל דיסני, זאת אומרת זה באמת הופך למשהו מאוד נחמד, ואפילו בסוף גם זאב נשאר שלם, הכל בסדר. זאת אומרת, הגישות עכשיו שאנחנו ראינו שלוש גרסאות, אני רוצה לבדוק אם אנחנו, בוא נבדוק אם אנחנו באמת יכולים לזהות לאיזה גישה כל אחד מהם משתייך. השלישית זה למגוננת, ומה הסימנים שם שהיא מגוננת? כל האגרסיות הזו, לא לסוף הילד, זה חומר שהוא עלול להיות מפחיד, מה המסרים שספר נותן? אתה לא לבד, נכון? יש על ידך. כן, תשמעו אותך. הסוף תמיד יהיה טוב.
כן, אפילו זה גם הדרך. אולי הם ילכו לשפת הים בסוף. זה הגישה המגוננת. יש לנו גם סוף טוב בגישה החינוכית, אבל יש בזה בעצם, יש הבדל מאוד מאוד גדול. יש שם מוסר הסקל. יש מוסר הסקל שאנחנו לא ראינו אותו באמת בגישה המגוננת, אבל המוסר הסקל מאוד שונה מהמוסר הסקל, אבל עכשיו כבר באמת תוך חד, ולהראות לנו את ההבדל. אני? בטח. למה אני? ככה אני חושבת שזה פשוט מתאים לך. אני לא בטוח שאני יודע. יש מישהו שרוצה לעזור לנו? לא זוכרת מה המשל הזה, כאילו משעשע. שככה כל איזה סוף בולעים את הכיפה האדומה, גם את הסבתא וגם את הכיפה האדומה, משזה ה... מה זה משעשע בזה? שבולעים את כולם? לא, זה לא משעשע את הילד. אלא מה? גישה משעשע זה גישה כלפי הילד. שהוא ילד הוא בתור שעשוע, אנחנו לא דואגים מזה שהוא ייבאל. הם נהנים לספר לילד, אבל הוא שיגור לי פחד. למה אני קורא לזה משתעשע, סליחה, שאני באה מלמוד? אנחנו נסיים את זה אחרי שאני אקבל את הפידבק, את כל השאר, אני אקבל לך. אוקיי, רק סכמי, בבקשה, כמו שמסכמים שיעור. בעצם מה שאנחנו ראינו, שיש קשר בין הגישה כלפי ילד לטקסטים שאנחנו מכינים לילד, ואנחנו ראינו את זה באמת באותו טקסט שהוא משתנה לפי הגישה. הרי דיברנו על גישה משעשעת, שהיא מבטאת יחס לילד כמקור שעשוע. גישה חינוכית, שרואה בילד מבוגר חסר שצריך ללמד אותו לתת לו חינוך ומשמעת. וגישה מגוננת, שמדברת על זה שילד זה לא מבוגר חסר, זה באמת ישות נפרדת לגמרי, שצריך להגן אליה כלפי העולם הגדול, מאלימות, מנושאי מין וכן הלאה. זה עכשיו בשביל השיעור הבא, אם אנחנו כבר הגענו לעניין של מגוננת, איך אנחנו יכולים להסביר, למשל, ספר כזה, שהוא גם כן ברור לנו שזה ספרות ילדים, אבל הוא מלא במפלצות, ואיך אנחנו מדברים על התפתחות, אז מאיפה פתאום מגיע לנו ספר כזה. אז על זה אנחנו נדבר בפעם הבאה. תודה רבה.